ברוכים הבאים. היום אנחנו נעשה ראיון עם יובל אברמוביץ', מחבר רב המחר הרשימה ועוד מספר רב של ספרים בכל העולם. כמה מילים עליי ועל הקבוצה. אז שמי שי סניר, פתחתי לפני כמה חודשים קבוצה שנקראת בחירה בשפע, בעקבות איזשהו רצון שלי ופידבק שקיבלתי מהסביבה, לייצר איזושהי סביבה שמאפשרת לאנשים להתחבר ולהגשים את עצמם מבחינה פיננסית, מבחינה כלכלית, אבל גם באופן כללי בחיים, ולאפשר להם בעצם לחלום כמה שיותר, כמה שאפשר, ולהוריד את זה לפרקטיקה, ובעצם להגשים את הדברים שהם הכי רוצים להגשים בחיים. במסגרת הקבוצה אנחנו ערכנו מספר רעיונות עם מספר אנשים, אני ממש ממליץ לכם להצטרף, ומן הסתם הנושא של חלומות זה נושא שמאוד מאוד נוגע לליבי כבר הרבה שנים, וזאת אחת הסיבות לפני כמה חודשים דיברתי החלטתי שאני רוצה לדבר עם יובל, רגע שנייה, אני שומע את עצמי. כן, זה בגללי. החלטתי שהמגבלות היחידות שיש לי בעולם הן לגמרי נמצאות בראש שלי, ולכן החלטתי out of nowhere פשוט לשלוח הודעה ליובל, לספר לו קצת על הסיפור שלי ועל כמה הוא נתן לי השראה, ולשאול אותו האם הוא יסכים להתראיין, ואני פשוט אחרי כמה שעות הייתי פשוט בשוק שהוא ענה לי והוא הסכים, והנה אנחנו פה. אז כמה מילים על יובל. יובל, הסיפור שלו מתחיל בגיל 16, שבזמנו זה נראה כמו הטרגדיה הגדולה ביותר, אבל בשלבים מאוחרים יותר זה בעצם אחת המתנות הגדולות ביותר שבן אדם יכול לקבל בגיל 16, במהלך עבודתו במסעדה. הוא החליק על כתם שמן, והחליק על הגב, ומאז הוא בעצם גילה שהוא משותק, והוא לא יכול לזוז יותר, הוא לא יכול ללכת, ובמהלך השהות הזאת, במהלך החולי, שהוא משותק למיטה, הוא החליט לכתוב במחברת רשימה של כל החלומות שהוא רוצה להגשים, ואחד הסיפורים שהוא מספר זה על מורה שלו שבאה לבקר אותו והסתכלה על הרשימה הזאת. אני לא זוכר בדיוק את הדבר הספציפי שהיא קראה, את החלום הספציפי, אני חושב שזה היה לטייל מכל העולם או משהו, והיא הסתכלה על המחברת והיא אמרה והיא ממש נתנה לו מבט מאוכזב, והיא אמרה לו שכנראה שזה לא יקרה, ובעצם ניסתה לנפץ לו את כל החלומות, ויובל במקום לוותר על הכל, פשוט החליט שהוא לא משנה מה הולך להגשים את זה. אז מפה לשם, יובל כרגע, בשנים האחרונות, התפקיד שלו, המקצוע שלו הרשמי, זה בהגשמת חלומות. אז יובל מאז אותה תקופה, בעצם רושם רשימות, ומגשים את כל החלומות שיש לו, פרט ללכת לחדר כושר. אז זה הספר שהפך לרב מחר, זה הספר שנקרא הרשימה, חלומות צריך לצעוק. מאז הוא כתב מספר רב נוסף של ספרים, הם הפכו לרבי מחר בינלאומיים. יובל גם מעביר מה שהוא קורא הרצגות, שזה הרצאה והצגה, ברחבי כל הארץ וגם בעולם. אז בלי הקדמות נוספות, אני מזמין את יובל להצטרף אלינו. רגע שנייה, אני אכניס אותך יובל. אתה בפנים. אהלן יובל. אז אתה יודע, אתה עושה כזו הקדמה ואתה מזמין אותי כשגילינו בשיחה המקדימה שאתה בעצם גר רחוב מאחוריי. אבל אנחנו כאילו משדרים ימים. לגמרי, נסתבר שאנחנו ממש ממש קרובים. כן, בוקר טוב לכולם. איזה כיף. אז יובל, אני אשמח אם נתחיל אם תוכל לספר קצת מה זה בעצם, מה זה חלום? איך אני יודע להגדיר חלום?
זו שאלה מצוינת מה זה חלום, ואני יכול להגיד לך שכשהתחלתי להעביר את ההרצאות על הרשימה, ובהמשך על הרעיון וההזדמנות, אז תמיד היו אנשים שהתחכמו בקהל, או לפעמים פסיכולוגים, וכל מיני אנשים כאלה מלומדים, שיכולו להגיד, שמע, זה לא חלום, זה יעד, זה חזון, אז קודם כל, זאת מטרה, אז קודם כל, זה לא משנה ההגדרה, יש מי שקורא לזה יעד, ומי שקורא לזה מטרה, וחלום, וכו' וכו'. בשורה התחתונה, זה דבר נורא נורא אינדיבידואלי ונורא נורא אישי. כלומר, אדם אחד יכול להגיד שהחלום שלו זה לטפס על ההימאליה. לי זה נשמע כמו סיוט מאוד גדול. מישהו אחר, החלום שלו זה לקנות כרטיס טיסה ולנסוע להופעה של אדל, ומישהו אחר יגיד שהוא לא סובל את הזמרת הזאת. כלומר, חלום זה דבר נורא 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 אישי ונורא אינדיבידואלי. לכן גם בעיניי צריך נורא לכבד חלום של כל אדם, ולא לזלזל ולהגיד, זה לא חלום. אתה יודע, יכול אפילו להיות חלום של מישהו שיגיד, וואלה, החלום שלי לעשות שופינג בכיכר המדינה. אז מישהו אחר שעכשיו מאזין לנו יגיד, אבל זה בכלל לא חלום, זה דבר נורא שטחי, נורא חומרי, וגם לפעמים אני מקבל ביקורת מאנשים, שאומרים, אתה מעודד אנשים לחומריות, או לחשוב רק על האני שלהם, האני באלף, ואני אומר שזה ממש לא נכון, ויש אנשים שמה לעשות, אפרופו לחיות בשפע, אין להם את החוויה הזאת של שופינג, אתה יודע, ואסור לזלזל בשופינג, שופינג זה משהו שמרומם נפש אדם, אז לא מתחיל עכשיו לעשות שופינג ב$10,000, אבל סתם להיכנס לקניון ולהגיד, וואלה, בא לי עכשיו לפוצץ 500 שקלים, זאת גם חוויה, זה גם חלום, למה למנוע את זה מבן אדם? אז חלום דבר נורא נורא אינדיבידואלי, זה יכול להיות נורא נורא קטן, זה יכול להיות נורא נורא גדול, אני יודע שאני מעולם לא שופט אנשים על החלומות שהם משתפים אותי, אני חושב שזה תפקידם של אנשים אחרים, לא לשפוט אחרים על החלומות שלהם. מדהים, אני לגמרי מסכים, חלום זה ממש אינדיבידואלי, נגיד לאנשים שגרים באיזה כפר נידח, ורואים באמת איזשהו קניון או משהו בסגנון, רק בסרטים, אז כן, יכול להיות שזה בשבילם חלום. עכשיו, יש לי שאלה קצת מעניינת. האם חלומות זה לכל אחד, או שיש אנשים שפשוט, יש להם את היום-יום שלהם, אתה יודע, מעבירים את היום-יום, והאם חלומות זה באמת לכל אחד? תראה, אחד הדברים שאני אומר בהרצאות, זה לפעמים אני שומע מאנשים שהם ככה מסננים בין השיניים לחבר או לחברה של האדם, וואלה, אין לי חלומות. אני שמעתי את זה לא מזמן בהרצאה בפני חבר'ה בני 25, שמי שאמרה, אין לי חלומות בכלל. אז הייתי לה בהומור כמובן, אז אם אין לה חלומות, אז אתה יודע, החלון פה פתוח, בואי תקפצי מהחלון. למה לחיות אם אין לנו חלומות? בשביל לקום בבוקר בכוח האינרציה, וללכת לעבודה, ולחזור, וללכת לחדר כושר, ולראות ריאליטי, וללכת לישון, זאת אומרת, אגב, אני לא מזלזל, אני חושב שהרבה אנשים חיים את החיים האלה בדיוק, קמים בבוקר, הולכים לעבודה, חוזרים, מבשלים, רואים טלוויזיה, והולכים לישון. יש אנשים שאולי זה טוב להם, וזה חייהם, והם באמת באמת מאושרים ומסופקים. אם זה כך, סבבה, תתנתקו מהשיחה הזאת עכשיו. אתם בכל זאת מרגישים שהחזרתיות הזאת היא שגרה והיא משעממת, ואתם רוצים משהו מעבר לחיים, אני כן חושב שכל אדם צריך חלום, ולא משנה בין כמה הוא, וגם כמה כסף יש לו. אגב, לא פעם אני מרצה, אתה יודע, אני מרצה מילדים בני 5 ועד טייקונים בארץ ובעולם, ויצא לי לא פעם לעמוד מול באמת מיליארדרים, שאני מודה ששקשקתי בהתחלה, אמרתי, מה אני יכול ללמד אותם? הם יכולים לקנות אותי, כאילו, מה אני יכול... אבל דווקא אותם, את האנשים העשירים שכל כך עסוקים בלייצר כסף ועוד כסף, ולעבוד, ולחתום על צ'קים, ולהיות אחראים על 7,000 עובדים, דווקא אותם צריך להזכיר להם שרגע חבר'ה, יש דברים שכסף לא קונה, וזה את החיים לפני העבודה, תובנה שהגעתי לי אגב ממש לאחרונה באופן אישי, ואתם זוכרים שלפני 20 שנה רצינו לראות ציור או פיסול, אז הנה זה הזמן, וזה בכלל לא קשור לכמה כסף יש לך, אלא פשוט לשים את עצמך בפרונט. אז כך שחלום, באמת, כאילו, זה לא משנה מי אתה ומה אתה, וכמה כסף יש לך, לכולנו יש חלומות, גם לסבא שלי בן 95, יש לו עדיין חלומות. לגמרי. תגיד, מה מבדיל בין אנשים שרודפים אחרי החלומות שלהם, ואשכרה עושים את זה, לבין אנשים שלא עושים את זה? אני חושב שהרבה פעמים זה הפחד ששולט בנו, אני מדבר על זה הרבה מאוד בספר החדש בהזדמנות, וגם בהרצאת ההזדמנות, שאגב היום, שעה 8 מתקיימת בתל אביב, מי שמעוניין יכול למצוא פרטים באתר שלי. אני חושב שהפחד משתק אותנו כל הזמן, וכל הזמן מפחדים או מכישלון, או מהצלחה, או משינוי הרגלים. אני חושב שכל הדבר הזה, הוא בעיקר מקבע אותנו, וכמובן שהסביבה שלנו שאומרת לנו שאין סיכוי וחבל על הזמן, וזה לא לגילך, וזה כן לגילך, ופתאום באמצע החיים, ויש המון גורמים, זה, אתה יודע, זה בדיוק אתמול מישהו שאל אותי,
מישהו אחרי ההרצאה אמר לי, אתה יודע, למה לכתוב 3 ספרים על רעיון נורא פשוט, כאילו, פשוט תחיו את החיים שלכם. אמרתי לו, כי זה מורכב, אם זה היה פשוט את החיים שאתם רוצים, אבל לא, עובדה, אנחנו מתעכבים ומעוכבים מכל מיני סיבות. וואו, לגמרי. אני חושב שדווקא הדברים הכי פשוטים בעולם, להגיע אליהם הם הכי מורכבים, כמו לדוגמה אהבה עצמית. זה נורא פשוט להגיד לאהוב את עצמך, אבל אתה יודע, כנראה שצריך לעבור דרך מאוד מאוד ארוכה, כדי באמת לנקות את כל הפילטרים ואת כל הסטיגמות והמוסכמות החברתיות, כדי באמת להתחבר למה שאנחנו באמת אוהבים. זה כך באמת שנים, יש אנשים שמגיעים לזה בגיל 40 עם שופר עליהם מזלם, ויש אנשים שמגיעים לזה בגיל 70, ויש אנשים שלא מגיעים לזה לעולם, ואני יודע שחלק מהמטרה של הספרים שלי זה באמת לנסות לעזור לאנשים להתקרב לעצמם ולחלומות שלהם כמה שיותר מוקדם, כן, כן. איך מזקקים את תכונות האופי? כלומר, איזה תכונות אני צריך לסגל לעצמי אם אני רוצה לעסוק בהגשמת החלומות שלי? זאת שאלה מצוינת. אני חושב שצריך נורא לעבוד על תעוזה, להעז. זה משהו שהרבה אנשים מאוד מאוד תקועים שם. זאת אומרת, מי ברמת לשלוח מייל, כמו ששלחת לי מייל, אמרת לי, תשמע, יש מצב שאני מראיין אותך לקבוצה שלי, והנה, אמרת בפתח הדברים, הופתעתי שמיד עניתי, למה שאני לא אענה לך, כלומר, אתה יודע, באותה מידה אני פניתי לאנשים קצת יותר גדולים ממני, כמו שחקן NBA, או ברוס וויליס, או מדונה, או מייקל ג'קסון, או כל מיני אנשים באמת נורא נורא גדולים, שגם ענו לי, וענו לי בחיוב על כל מיני סיטואציות, אני מספר על זה בספרים שלי, כלומר, אנשים בסופו של דבר הם אנשים, ויש אנשים שזוכרים מה שנקרא מאיפה הם הגיעו, ויש אנשים ששוכחים את זה. אני באופן אישי זוכר מאיפה הגעתי ומה ההתחלה שלי, ואני חושב שאם ב-41 שנות חיי לא השתניתי, ואני עדיין אדם נגיש ומשתדל להיות נחמד, אז אני גם אהיה בגיל 70, אבל אני חושב שתעוזה זה משהו שנורא צריך לעבוד עליו, אפשר לתרגל את זה, אפשר, בטח היום עם הפייסבוק, הפייסבוק זה פלטפורמה נהדרת לתרגל תעוזה, מספיק שאני כותב פוסט שהוא טיפה חושפני, אני מקבל לייקים, אני מקבל שיתופים, אני מקבל הודעות בפרטי, כלומר אני מקבל חיבוקים וירטואליים, יש לי, הרוח פה, אותי, רגע, תוציא, זהו, אני בגינה פשוט. אני מקבל חיזוקים, אני אומר, וואלה, אוקיי, סבבה, אז בוא נחשף טיפה יותר, זה בדיוק כמו להתחיל עם בחור או בחורה, בין אם זה במועדון, בין אם זה בדרך אפליקציה, אז בהתחלה אולי אתה לא משופשף, אתה עושה פדיחות, אומר משפטים מטופשים, מקבל סירובים, אבל עם הזמן אתה משחרר את הטכניקה שלך, וזה בדיוק הדבר הזה, אני חושב שעל כל דבר בחיים באמת אפשר לפתח ולתרגל. אני יכול להגיד לך באופן אישי, שאני לא סיימתי בית ספר, גם בגלל התאונה שהייתה לי, וגם בגלל שפשוט לא רציתי ללמוד, וימים, בגלל שקריירה שלי הפכה להיות בינלאומי, הבנתי שאם אני רוצה באמת לעבוד בעולם, אני חייב לשפר את האנגלית שלי. אני במשך 3-4 שנים כבר לומד אנגלית על בסיס שבועי, אני בדיוק אחרי השיחה הזו הולך למורה שלי לאנגלית לשעה וחצי. וואו. אתה יודע מה, זה מדהים, כאילו לפעמים אני לא מאמין, אני בדיוק השבוע העברתי הרצאה באנגלית 1.5 שעה, ואתה יודע, מדבר בוורבליות שוטפת, ומצחיק את הקהל, ואני אומר, אני לא מאמין שעד לפני כמה שנים הייתי נשמע כמו איזה רס"ר בצבא, סליחה על הרס"רים שפה, שמגמגם אנגלית, פתאום מדבר אנגלית, או לאחרונה התחלתי ללמוד ציור, ואני כבר הגעתי להישגים מאוד מאוד יפים בציור, ומעולם לא ציירתי קודם לכן, כלומר, אפשר כמעט כל דבר ללמוד ולשפר. לפעמים אנחנו לא רואים את זה, כי זה נראה נורא נורא רחוק, אבל פתאום אתה יודע, זה כמו ללכת לחדר כושר, הדוגמה הכי פשוטה. אתה הולך לחדר כושר, אתה סובל, פתאום אחרי חודש אומרים לך, טיפה יותר מוצק, יותר אסוף, רזית, אתה אומר, וואלה, כן, רואים שרזיתי, יש לך מוטיבציה, נכון? אז אתה שוב פעם מתחיל להיכנס לאימונים ומתמכר, זה בדיוק הדבר הזה. יובל, אני מבין, אבל נגיד אני עכשיו כותב איזשהו פוסט חושפני, ואני מתרגל תעוזה, אבל צרצרים, אף אחד לא מגיב לי. אין לי שום לייקים, אני מקבל פידבקים שליליים, אנשים אומרים לי מה אתה הזוי, למה אתה משתף את זה, מקבל את כל הפידבקים הכי לא טובים. איך אני ממשיך משם? אז אני אגיד לך על זה שני דברים. אחד, קודם כל צריכים לדעת איך כותבים ברשת החברתית. לכתוב, היי חבר'ה, יש לי חלום, אני רוצה לפגוש את נשיא המדינה, לא בטוח שיהיה לזה מענה, אבל אם אתה תכתוב פוסט שמסביר בדיוק מה עומד מאחורי החלום שלך, ותפרוט על נימי הרגש של הקהל, כלומר מאוד חשוב לשתף אנשים, אבל
בפייסבוק אומרים מה אתה חושב, בחרת לכתוב, תכתוב עד הסוף, באמת תשתף אנשים במה אתה חושב, במה אתה עובר. זה דבר אחד. ודבר שני, השאלה שלך, היו בשני חלקים, כן, תמיד יהיו אנשים שיצחקו וילעגו. תראה, אני לדוגמה בשנים האחרונות זוכה להרבה חיבוק ואהדה ופרגון מצד קהל מאוד מאוד גדול. ברור לי שבאותה מידה יש הרבה מאוד אנשים שפתאום אני לא שומע אותם, זה לא מגיע לאוזניי, אבל צוחקים עליי ולועגים לי, וחושבים שאני הזוי ואני חרטטן ואני לא משנה כל מילה אחרת. בסדר גמור, כשאתה יוצא לאוויר העולם, כשאתה יוצא החוצה, תמיד יהיו את הקולות האלה ואת הקולות האלה, וזה גם משהו שצריך לפתח. פחות לשמוע את הקולות השליליים, לשמוח במה שיש, לשמוח מאלה שכן נותנים לך לייק, וגם לזכור שהדבר הזה שוב הולך וצומח. אני היום, יש לי קהילה שמונה משהו כמו 100,000 אנשים, שוקפת אחריי ברשת החברתית. לא התחלתי משם, התחלתי כמו כל בן אדם עם מאות עוקבים, שצמחו לאלפי, לעשרות אלפי, והיום הגיעו ל100,000 אנשים, וזה תהליך, צריך לזכור את הדבר הזה גם שזה תהליך. מי שיש לו ציפייה שהוא יחשוף חלום ותוך יום זה יתגשם וכל העולם יעזור לו, אז הוא טועה, וברור שהוא מתאכזב. צריך לדעת שיש כאן דרך שצריך לעבור. אז זה אומר שצריך להיות גם עקשן, צריך גם להאמין בעצמנו. לגמרי, ואני מסכים איתך, הנושא הזה של להאמין בעצמנו הוא דבר לא פשוט. וזה, אתה יודע, יש מומחים כמו פסיכולוגים, ואני מאוד בעד הדבר הזה שנקרא פסיכולוגיה, שפותרים כל מיני פלונטרים עם עצמך. אני באופן אישי כבר 10 שנים בטיפול פסיכולוגי, אני חושב שזה מאוד מאוד תורם לי, מאוד עוזר לי, מאוד מדייק אותי, עוזר להתמודד עם כל מיני מצבים. אז במקרה שלי זה פסיכולוג, זה יכול להיות פסיכיאטר עבור אדם אחר, זה יכול להיות מאמן, קואוצ'ר, כל אדם שיש לו את היכולת לעזור לכם לצאת מלופים. לפעמים זה יכול להיות גם קיר, פשוט לדבר לקיר ובסוף הבעיה מגיעה לגמרי. משהו עוזר. יש פה שאלה, נדיה שואלת, הבעיה מתחילה כשלא מצליחים להגדיר מה החלום שלי, איך עושים את זה? אני חושב שזה גם, זה כאמור הדבר הזה הוא מסע, למצוא את החלום המדויק שלי. אני חושב שבאמת אנחנו היום חיים בעידן מאוד מאוד מהיר ומאוד מאוד רועש, כל מיני טלפונים ופלאפונים מהטלפון שלי כאן מונח למרגלות הטאבלט, ואני כל פעם רואה עיבובים, זה להתעלם מזה, ופתאום בטלפון יש צלצול, ואנחנו חיים בעידן נורא נורא רועש, באמת, 10 שנים אחורה היה הרבה יותר שקט כאן. אני חושב שבתור התחלה אנחנו צריכים באמת להתכנס בתוך עצמנו, לסגור את הטלפון, לסגור את הטאבלט, להיסגר בחדר או בחצר או במרפסת או בחוף הים, ופשוט לקחת דף ועט, כמה שזה פשוט, נשמע כזה נורא פשוט ופשטני, זה עובד, וממש כאילו לצלול לתוך נימי נפשנו. אני חושב שאנחנו בין השאר נורא נורא מקובעים בחשיבה, כי שוב חינכו אותנו שאין סיכוי שזה יקרה ואין סיכוי שזה יקרה, אז מה קורה? אנחנו פשוט אומרים, זה לא יקרה, זה לא יקרה, והמוח הצטמצם, כאילו סגרנו את כל הפושט. ואני חושב שבתהליך שבו אתה צולל לתוך עצמך, ושוב, זה לא עניין רוחני בכלל, כן? לפעמים אני חושב שזה משהו רוחני, להתחבר לזה תקשור עליון, ממש לא. לשאול את עצמך מה אני רוצה, ולהתחיל לכתוב על דף את כל הדברים, בתוך מחברת. בהתחלה יעלו לך דברים שהם בירוקרטיים, לשלם את החוב, להתקשר לעירייה, לשפץ את האמבטיה, ואז לאט לאט לטוס ליפן, רגע, אבל גם בא לי באפריקה, גם בא לי לאנטארקטיקה, ורגע בא לי עם אמא שלי, אפרופו אמא שלי, מזמן דיברתי עם בדודה שלי, בא לי לפגוש אותה, פתאום מתחילים לעלות דברים, וזה בדיוק העניין, לפתוח את המחסומים שיש לנו בראש. אז אוקיי, אז זה יכול להתקדם, להתחיל מאיזה שהם מטרות, כלומר ממש דברים קונקרטיים, פרקטיים, לאותו יום, שבוע, חודש, ומשם לעבור לדברים גדולים יותר, כמו חלומות? שוב, אני חושב שכל דבר הוא חלום, גם אגב לשפץ חלל בבית, נגיד אני יושב עכשיו בחצר שלי, שבמשך 3 שנים היא הייתה ממש מוזנחת ומכוערת, וזה היה לי חלום לשפץ את הגינה שלי, וזה לא דרש אגב יותר מדי אמצעים, זה עניין של 1,000 שקלים, פשוט זה היה עניין של החלטה, ולכן אני אומר, שוב, בהמשך לשאלה הראשונה שלך, מה זה חלום? חלום זה לא משהו גדול, שיפוץ הגינה, זה היה, תקרא לזה מטלה, תקרא לזה משימה, אני יודע שמרגע ששיפצת את החצר שלי, אני הרבה יותר מאושר ביום יום שלי, אנחנו כל ארוחות הערב פתאום עוברים לעשות בחצר, אני מרגיש שהבית שלי גדל, כי אני לא רק בתוך החלל הפנימי, אלא אני יותר נמצא בחלל החיצוני, אז הרווחתי עוד שטח לבית, אני חושב שכל דבר הוא באמת חלום, ואני גם חושב עוד משהו, שברגע שאנחנו חיים שבהם אנחנו כל יום עושים וי קטן על משהו, וזה לא משנה מה, שיחת טלפון עם אדם שדחיתי, צביעת חדר, וכמובן דברים הרבה יותר גדולים,
הם חיים של אושר, אושר באלף, כי אנחנו כל היום בתחושה של, עשיתי משהו למען עצמי, עשיתי משהו למען עצמי, עשיתי משהו למען עצמי. אני באופן אישי יכול להגיד לך שאני אדם היום, נקודתית, מאוד מאוד מאושר, כי באמת כל מה שרציתי, הגשמתי, השגתי, אז אני אומר, נכון להיום, אושר זה גם דבר נורא נורא חמקמק, כן? היום אתה מאושר, מחר משהו קורה, אתה פחות מאושר. אבל אני חושב שברגע שאתה מבין שיש לך כלי של רשימת חלומות, יש לאן להסתכל קדימה, יש לאן לשאוף. גם כשאנחנו נמצאים בתקופות נורא נורא נמוכות, אתה אומר, אוקיי, מחר בוקר חדש, מחר אני מתחיל את המסע לחלום הבא, אני אגשים אותו, אני אחזור לאושר שלי. מדהים. יש לי שתי שאלות. בעיקרון, אוקיי, אז יש לי את עניין הגשמת החלומות, אבל מה בנוגע לאנשים שיש להם ילדים, יש להם משפחה, יש להם מחויבויות, יש להם עבודה, ועדיין הם רוצים להגשים את החלומות שלהם, אבל הם מחויבים. מה עושים? אז אני שואל, אוקיי, אז יש ילדים, אז מה, ילדים זה סוף החיים? כלומר, ילדים הם מונעי חלומות? תראה, אין ספק שילדים, ויש לי שתי בנות, אחת בת 9 ואחת בת 4, הם יכולים לעכב התפתחות של חלום. לדוגמה, אני היום נמצא, באמת כמו שאמרת בפתיח, הספרים שלי יצאו בכמעט קרוב ל-20 מדינות, היו לי בשנה הקודמת, טסתי המון, טסתי כמעט כל חודש, לכמה ימים, אפילו לחודש פעם אחת, זה היה מאוד מאוד קשה, זה היה קשה לי, זה היה קשה לבנות שלי, זה לא היה פשוט לכל המשפחה. אז קיבלתי החלטה, שאני כרגע עוצר את הנסיעות לחוץ לארץ, אני ממעט נסיעות, ואני אמתין שהבנות שלי טיפה יגדלו. אז אני אחכה שנה, שנתיים, כלומר, זה לא שפיתלתי את החלום שלי לקריירה בעולם, אני פשוט שמתי אותה כרגע על איזה להבה יותר נמוכה. אני חושב שילדים וזוגיות זה דבר שמצד אחד הוא מאוד מאוד מעשיר ומשמח ומצמיח אותנו, כי אנחנו לא רק מרוכזים בעצמנו, אבל בו בזמן ברור שאתה צריך להתחשב בעוד רגשות של אנשים. שמע, אני לדוגמה, אתה יודע מה, בוא נתחיל דוגמה ממש קונקרטית ומהימים האלה. אני אוהב מאוד לכתוב, זה לא רק חלום, זה צורך שלי, אני אוהב לכתוב, לראיה כתבתי בהם 11 ספרים, בקרוב ספר חדש, ובשנה הבאה ספר גדול. אני נכון להיום, בגלל העומס שלי, בגלל שאני כמעט כל יום מרצה, ובגלל שיש לי ילדות גדולות אבל קטנות עדיין, קשה לי נורא לכתוב בבית. פעם הייתי יושב בחדר העבודה שלי, ופשוט מתנתק וכותב 5 שעות ביום. אני לא יכול, כי בכל זמן נתון, אבא תביא לי, אבא תוריד לי, אבא תסגור לי, אבא תגיד לה. הבנתי שבשביל לא לעצור את ההתפתחות שלי ואת החלום שלי, הפתרון שלי הוא פשוט לנסוע לחופשה מרוכזת של שבוע ימים בחוץ לארץ, ולכתוב מהבוקר עד הלילה. אני באמת בחודש יוני הקרוב נוסע לשבוע ליוון, סוגר את עצמי במלון, וכותב שם את הספר הבא שלי. אני חוזר לארץ, וביולי אני נוסע לעוד שבוע, שאני אמשיך את הספר. ואם יהיה צורך אני אסע כל חודשיים לשבוע, עד שנגמור את הספר הבא שלי. כלומר, יש פתרונות לכל דבר. שאלתי אותי מקודם, מה נחוץ לאדם כדי לקדם את החלומות שלו, אז אמרתי לך תעוזה. אני חושב שגם יצירתיות בפתרון בעיות. כלומר, אני יכול להגיד לעצמי, אני עכשיו לא אכתוב ספרים 5 שנים, עד שבאמת לי גדולות ועצמאיות ולא יהיו בבית. או שאני יכול להגיד, בתוך הקיים, אני אמצא פתרונות יצירתיים, איך עדיין לשמור על חיי משפחה ולהיות אבא פעיל, ומצד שני, עדיין לכתוב את הספרים שאני רוצה לכתוב. מדהים. יצירתיות זה חלק ממש משמעותי, אני חושב ש... זה מרגיש כאילו... באיזשהו מקום החברה כן תומכת, מצד שני אבל הם מאוד מושכים אותנו לגבי, שנמשיך עם השגרה הרגילה ושלא נשתנה להם יותר מדי, נכון? מה בנוגע לזה שהחברים או הסביבה אומרים לך שאתה משוגע, או שחבל, או שלמה שתאבד את היציבות, או אני מניח שזה דברים ששמעת על בסיס יומי במהלך המרדף הזה. נכון. איך מתמודדים עם הפידבקים האלה, עם הסביבה? בתור התחלה משוחחים עם הסביבה, כמו עם כל, אתה יודע, שיח, ומנסים להסביר. אבל מה לעשות שלפעמים יש לנו אבא או אמא או סבתא או סבא, שהם מבוגרים איתנו מ-20, 30, 50 שנה, והם חיים בעידן אחר. אתה יודע, זה בדיוק כמו שאני אגב לא מבין דברים בעידן של הבת שלי. הבת שלי בת 9, כל היום עם הטלפון, מיוזיקלי וכל מיני אפליקציות. ואני מתחיל להישמע כמו סבא, כאילו, מה את עושה? תביא את הטלפון, אל תגיעי בזה, מה זה המיוזיקלי הזה?
לעצמי, טוב, זה העולם שלה היום, אני לא מתחבר לזה, אבל אני לא יכול לאסור עליה להיות במיוזיקלי, אני כן יכול לתחום לה איקס דקות ביום או שעה ביום, אבל אני לא יכול למנוע ממנה לחיות את החיים של העידן שלה, וכבר אני רואה את הפערים ביני לבין הבת שלי, כשם שיש פערים ביני לבין הוריי לבין סבא שלי בן 95. אני חושב שבתור התחלה צריך לקיים דיאלוג, אבל אם הדיאלוג אחרי שיחה 2-10 לא מגיעים לעמק השווה, צריך לדעת גם לשחרר. מי אמר שאני חייב להיות חבר של חבר שיש לי לפני 20 שנה, להמשיך את החברות איתו? אולי זה כבר לא מתאים, אולי צמחנו כמו ביער, יש עצים וכל עץ צומח קצת אחרת ולכיוון אחר. אם יש לי חבר שהוא חבר שלי מהצבא, ועברו 20 שנה, והוא עדיין נמצא מבחינתי מאחורה, ואני נמצא במקום הרבה יותר מפותח ממנו, מבחינתי, ואנחנו לא מסונכרנים, והוא לא מבין מה שאני עושה, וכל שיחה איתי, שאני משתף אותו בחלומות שלי, הוא רק מקטין אותי או מזלזל, או אומר שאין סיכוי, ואני לא מבין למה הוא לא זז מהמקום שבו הוא תקוע. יכול להיות שהחברות הזאת היא כבר פג תוקפה, כאילו, אז בוא ניפרד, כאילו, כמו שלפעמים בקשרים זוגיים נפרדים, לא קרה שום דבר. יש איזה מין קידוש כזה של חברות, כאילו זה לכל החיים עד המוות. זה עצוב, אני כמובן זה עצוב מאוד, אני לא אומר שלהיפרד מחבר שמלווה אותי 20 שנה, להגיד לו, תשמע, זה כבר לא עובד בינינו, כאילו, אני לא אומר שזה דבר קל, אבל וואלה, זה קורה. אני יכול להגיד לך שאני בשנים האחרונות, המעגל החברתי שלי השתנה משמעותית, יש אנשים שליוו אותי, ואנשים שאני אוהב, אני לא התנתקתי מהם ולא מדבר איתם, אני לא ברוגז איתם, אבל הם כבר לא אלה שנתקשר להם ביום יום, כי הם לא מבינים דברים מסוימים שאני היום מבין. אנחנו לא נמצאים באותו מרחב תודעתי, ואני חושב שכל אדם צריך להסתובב במרחב התודעתי שלו, אני קורא לזה מועדון חברתי. זה יכול להיות כי אתה נמצא באיזשהו מקום פיננסי כלכלי מסוים, וחברים שלך שמרוויחים 7,000 שקל בחודש, לא מצליחים להבין אותך שמרוויח 40,000 שקל בחודש, הם לא מצליחים להבין את התפיסה שלך. יכול להיות שאתה, יש לך חברים רווקים, ואתה פתאום התחתנת, והם עדיין יוצאים למועדונים ושותים ומשתכרים, ווואלה, הם לא מבינים את המקום שבו אתה נמצא היום, את המקום המשפחתי וההורי. אז זה בסדר, אתה יודע, להיפרד או לקחת מרחק. אגב, כנ"ל לגבי משפחה. אני לא חושב שאנחנו צריכים, זה שאבא ואמא שלנו, הם ההורים שלנו, אני חייב להיות החבר הכי טוב שלהם בעולם. לא, הם ההורים שלי, הם לא צריכים, אני לא צריך להתייעץ איתם על כל דבר ודבר. תמצאו לכם את 3, 4, 5 אנשים האלה, שבאמת מבינים אתכם, והם הפרטנרים שלכם לרוץ איתם. זו דעתי. וואו, יובל, אני כל כך מתחבר למה שאתה אומר, אני אשמח לשתף גם איזשהו סיפור, זה באמת אחד הסיפורים הכי אישיים, אבל באמת לא כזה מזמן, האחים שלי ואני התחלנו לדבר על כל מיני נושאים שלא דיברנו עליהם אף פעם, ופתאום שמתי לב שהרגשתי שהמשפחה שלי לא תומכת בי בדרך שלי ובחלומות שלי, בדברים כביכול משוגעים שאני רוצה לעשות, רוצה להגשים, ופשוט שיקפתי להם את זה, אמרתי להם שקשה לי עם זה, ושאני מרגיש שהם לא תומכים בי, ובאמת בשלב זה אמרתי להם, אני רוצה להתנתק רגע, אני רוצה שלא נהיה בקשר לתקופה מסוימת, ואני חושב שזה אחד הדברים הכי טובים שקרו לי בתקופה האחרונה, בגלל שעכשיו חזרנו להיות בקשר, הם הכי תומכים בי בעולם, אנחנו מדברים על הכל, ובאמת, לפעמים דווקא לקחת צעד אחד אחורה, זה דווקא אחד הדברים שהכי יכולים לקדם אותנו קדימה, כי זה באמת מראה לאנשים כמה אנחנו מאמינים בעצמנו, כמה אנחנו מאמינים בדרך, ולפעמים כל מה שצריך זה רק להראות לאנשים שאנחנו באמת רציניים בנוגע למה שאנחנו רוצים, באמת כמעט אובססיביים בהגשמת החלומות שלנו, כדי שהם יבינו שזה אנחנו וזה הדרך החדשה שלנו. יש לי שאלה נוספת, סורי. דולי שואלת, היא שאלה ככה, היא שאלה, מה לגבי המושג מוסר עבודה? למי שקשה עם זה, אני רוצה קצת להרחיב את השאלה. מוסר עבודה, יש עניין, מעניין אותי מה דעתך. יש בעיקרון מצד אחד את המקום הזה של, אוקיי, יש לי איזשהו קושי, נגיד במקום העבודה, יש איזשהו קושי, איזשהו אתגר, האם הדרך הנכונה היא באמת להתמודד עם הקושי, לעבור דרך, ובאמת לחיות שם לתקופה מסוימת, או באיזשהו מקום להגיע לאיזשהו פתרון בתוך המקום העבודה הקשה, או לדוגמה עם חבר שקשה לי איתו, או שאולי באמת הדרך היא פשוט לוותר על הדבר הזה, להבין שזה לא הדרך שלנו, זה לא הדרך עם הכי מעט חיכוכים. איפה אתה בוחר את האיזון?
אז תשמע, זו שאלה מאוד מאוד מורכבת, והתשובה היא גם מאוד מורכבת, ויש פה הרבה תשובות לתוך הדבר הזה, וגם כל מקרה הוא לגופו, אני אשתדל לענות ככה נורא נורא בכללי. קודם כל לגבי השאלה של דולי, אמרנו קוראים לה? כן. שהיא דיברה על מוסר והתמדה, נכון? כאילו זה בעצם... כן, מוסר עבודה, כן. מוסר עבודה. אז אני חושב, אני אומר את זה הרבה פעמים, כשאני מלמד כתיבה, אני אומר לאנשים, תמצאו לעצמכם את גלגלי העזר שיגרמו לכם להתמיד. כלומר, כי באמת לכתוב זאת מחויבות, אני לוקח דוגמה מעולם הכתיבה. זאת מחויבות, אתה יושב מול מחשב, לבד עם עצמך, מסתכל בדף הריק, בקובץ הריק, ואומר, אוקיי, בואו נברא פה סיפור. אז אני אומר, כל אחד שימצא לעצמו את גלגלי העזר, כלומר, תדליק נרות בבית, עושה לך טוב, עושה לך אנרגיה לכתוב, מגניב, לא עוזר לך, תחבא אותם. תן לך שוקולדים, שים לך חבילת שוקולד, תאכל תוך כדי כתיבה, עוזר לך, מגניב, לא עוזר לך, כלומר, תמצא את העוגנים שלך, לדוגמה, במקרה שלי, יש לי טאבלט ולפטופ קטנצ'יק, ותמיד הוא הולך איתי בתיק, ובכל זמן נתון שיש לי חופשי, אני ממתין לפגישה, מישהו מאחר לי, אני מוציא את לפטופ, מתחיל לכתוב עוד פסקה בספר, כלומר, אני לא מבזבז זמן. אני חושב שהרבה פעמים גם, היעדר מוסר והתמדה מעיד באמת אולי, שוב, כל מקרה לגופו, על אי רצון שלי בדבר הזה. הרבה פעמים אנחנו בכלל לא חיים את החיים שלנו, אנחנו חיים חיים של מישהו אחר, כי אבא אמרנו, לך תלמד תואר ראשון, ואמא אמרה, לך תעבור במשרד הזה והזה. אנחנו עובדים כי, וואלה, אמרו לנו שיאללה, לך תעבור בבנק, בבנק יש תנאים טובים, ופנסיה, ויציבות וקביעות. ואתה מתעורר בוקר אחד ואומר, רגע, אבל זה לא בדיוק מה שאני, זה החלום שלי. אני חושב שוב, זאת שאלה עם תשובה מאוד מאוד ארוכה ומורכבת, שאפשר לדבר עכשיו שעות, כי הרבה אנשים חיים את החלומות שלא שלהם בכלל, את החלומות של החברה, את המוסכמות החברתיות, וזה חלק ממה שמדבר עליו בהרצאות שלי, ובסדנאות ובספרים, לבדוק עם עצמנו עמוק עמוק עמוק, האם החלום הזה הוא חלום שלי, או חלום שזרעו לי אותו בראש, או לחילופין, יש לי איזושהי חלום שאני אומר, וואי, אני אגשים אותו כי מבחוץ זה ייראה נורא טוב, בפייסבוק זה ייראה טוב, אנחנו היום אנשים נורא נורא חיצוניים, מה בפייסבוק יגידו, מה בפייסבוק, איך זה ייראה בפייסבוק. אני חושב שצריך באמת לחקור עם עצמנו, ולפעמים חוסר מוסר עבודה וחוסר התמדה, מעיד כנראה על פשוט חוסר רצון אמיתי בהגשמת החלום. יכול להיות שאני, אמרת בפתח הדברים שלך, יש לי אישו עם חדרי כושר, למרות שנרשמתי לאחרונה ואני יחסית מתמיד בינתיים, אבל אתה יודע מה, אני לא מצליח לעשות כושר, באמת, אם הייתי עושה כושר הייתי המושלם באדם, לא חיצונית, אלא מבחינת, אני מתמיד בהכל, חוץ מכושר. אתה יודע מה, יכול להיות, שלא כזה מפריע לי שאני קצת שמנמן, כאילו, יכול להיות שזה לא מפריע לי, כאילו, כי אם זה היה מפריע לי באמת, אז הייתי באמת בחדר כושר, ועושה שחייה וספורט וזה. אולי אני, סתם, אני אולי חי איזה מין מוסכמה חברתית, שאנשים צריכים להיות בחדר כושר, ולשמור על כושר. אולי לא מפריע לי שאני נוזל. זאת נקודה ממש מעניינת, האמת. אני לא חושב שאתה נוזל, כאילו, אתה נראה אחלה. אבל... אוך היום, כן. אבל נגיד, יש דברים שלאורך זמן אנחנו רק רואים את ההשפעה שלהם. נגיד, אם אנחנו נשארים באיזשהו מקום עבודה שלא עושה לנו טוב, אז אנחנו מוותרים על עצמנו עוד כל פעם קצת, אתה יודע, כל יום, טוב, לא נורא, בערב אני מגיע ואני רואה את הסדרה שלי, וביום חמישי יש לי את הסוף שבוע, ואנחנו חיים את הימים שלנו ככה, ואנחנו לא באמת רואים את ההשפעה ארוכת הטווח של זה. אתה יכול אולי להגיד כמה מילים על באמת, מהניסיון שלך וכל האנשים שפגשת, איך הדברים הקטנים האלה, הוויתורים הקטנים על עצמנו, על החלומות שלנו, איך הם משפיעים לטווח ארוך? אני חושב שבסופו של דבר, ויש כל כך הרבה מחקרים, הם גורמים לנו להיות חולים פיזית, באמת, כלומר, אתה יודע, אומרים הרי שסרטן, שוב, זה כל מיני מאמרים ומחקרים, סרטן מגיע הרבה פעמים מאנשים שלא מדברים, לא מוציאים החוץ הדברים, לא חיים את החיים שלהם, שהם רוצים, והכל כאילו והגוף סובל, ואתה יודע, יש קשר הרי, זה באמת כבר, היוונים זיהו את זה, יש קשר בין נפש לגוף בריא, כאילו, זה לא מנותק אחד מהשני. אני חושב שוב, צריך מצד שני לכבד את התהליכים שכל אדם ואדם עובר. נורא קל לי לשבת כאן בחצייה שלי ולהגיד, מה הבעיה? תתפטרו מהעבודה. לא, אני יכול לספר בספר שלי, ההזדמנות, וגם בהרצאת ההזדמנות, היום בשעה 8 בערב בתל אביב, מדבר על זה, אני מספר באופן אישי, איך אני, עד לפני חצי שנה בסך הכל, עבדתי באחד העיתונים הגדולים בישראל, עבדתי שם 8 שנים, לצד כל העשייה שלי, הרווחתי שם משכורת נהדרת, היו לי שם תנאים נהדרים, היה לי שם אופק באמת עד הפנסיה, והרגשתי שהמקום הזה מכל מיני סיבות כבר לא מתאים לי,
שאני כבר לא צריך להיות שם, ולקח לי 3 שנים, אני, הבן אדם המאוד מפותח תודעתית, שגם אומר לאנשים אחרים, ממליץ להם מה לעשות, לי לקח 3 שנים להתפטר ממקום העבודה. זה היה מלווה בהמון המון פחדים וחששות, ומה יהיה, ומה יהיו השלכות, ומבחינה כלכלית, המון המון דברים. אבל אתה יודע מה? זה לא שאני סתם 3 שנים, ישבתי בבית ואמרתי יום אחד, אני 3 שנים טיפלתי עם עצמי בעצמי, בכל הפחדים, חקרתי אותם, בדקתי אותם, לא הייתי פסיכולוגית, עם חברים, עם משפחה, עם עצמי, עד שהגעתי לרגע שעזרתי אומץ, ובמקביל יצרתי חלופה, ויכולתי לעשות את השינוי הזה. אני חושב ששינוי לוקח זמן, יש אנשים שלוקח להם שינוי לבצע 2 שבועות, יש כאלה שלוקח להם 1 חודשיים, יש כאלה שלוקח להם 5 שנים, צריך לכבד את זה. אני חושב אבל שהרעיון הוא להיות בתוך מסע של שינוי מתמיד. אם יש משפט שאני יכול להקפיץ אותי, זה מה יש, הוא לא ישתנה. אין כזה דבר, זה מה יש, הוא לא ישתנה. אני הייתי אדם שנוטה לעצבים בעבר, כי אני במקום מבת ים. הייתי נוטה לעצבים, הייתי מתעצבן על כל מיני דברים. אגב, גם היום אני מתעצבן, אבל היום אני מתעצבן בדיוק 2 שניות. פעם הייתי מתעצבן שבוע. הייתי מתעצבן על משהו, שבוע הייתי עצבני על איזה משהו קטן. ולמדתי לשלוט בעצבים שלי. הייתה לנו איזו עצירה, אני למדתי לשלוט בעצבים שלי, ואני חושב שאפשר ללמוד, וכל אחד שוב שימצא לעצמו את הכלים, ספרים, מרצים, מנטורים, סדנאות, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, לחיות בתקיעות, זה נראה לי חיים מאוד מאוד לא נעימים. יש פה שאלה מרן, הוא שואל, מה הכלים לבחון עד כמה חלום ניתן למימוש? עוד פעם את השאלה? מה הכלים לבחון עד כמה חלום ניתן למימוש? תראה, קודם כל אני חושב שיש את מבחן התשוקה. יש מבחן התשוקה. כמה אני מתאמץ בשביל שזה יקרה, זה כבר מעיד כמה אני רוצה. אם אני לא מתאמץ ואם אני זונח אותו, אז כנראה שזה לא באמת דחוף לי, אפרופו מה שאמרתי לפני רגע, על חלום חדר הכושר שלי וחלום הקוביות בבטן. כנראה שזה לא באמת חלום שלי להיות עם קוביות בבטן, אני אגב לא חושב שזה כזה יפה. אבל סתם לפני כמה שנים, כבדיחה כתבתי בבלוג, אני רוצה להיות קוביות בבטן, וזה נהיה כזה קטע. אז קודם כל מבחן התשוקה, כמה אני באמת רוצה את זה, מה אני מוכן לעשות, מה המחירים שאני מוכן לשלם, האם אני מוכן לוותר על סוף שבוע בבית עם חברים משפחה, האם אני מוכן לסכן כסף, אם התשובה לכל זה היא לא, אז כנראה שאני לא באמת רוצה את זה. כי מי שבאמת רוצה להשיג חלום, אז הוא ייכנס בקיר, הוא לא יראה שום דבר בעיניים, במרכאות הוא יתאבד על החלום שלו. אני יכול להגיד לך שלי לא היה חלום שתהיה לי קריירה בינלאומית, אבל זה לאט התחיל לקרות, כי הספר יצא בישראל, ואז בסין, ואז בהולנד, ואז בצרפת, וכו'. והתחלתי להסתובב בעולם, והרגשתי שאני סובל, שלא טוב לי. אז ישבתי, אמרתי לעצמי, רגע, זה החלום שלך? להיות מרצה בינלאומי? כל יום לטוס בעולם? והתשובה שלי הייתה, לא. אני כן רוצה מדי פעם לנסוע להולנד ולהעביר הרצאות 3 ימים. וכאילו הבנתי שוואלה, החלום שלי, לא, אין לי שם תשוקה עזה, לפחות לא עכשיו, יכול להיות שבעוד 10 שנים, בגיל 50 אני אגיד, וואלה, עכשיו הבנות שלי גדלו, אני רוצה. זה נורא, תראו, זה ברור לי שמי שמקשיב לנו עכשיו, חלק מהדברים שאני אומר הם נורא במעטפת, כי באמת כל מקרה הוא לגופו, ואם הייתי יושב עם רן, הייתי חוקר איתו מה החלום שלו, ומה הוא עושה, ומה הוא לא עושה, ואיפה הוא נתקע, ולהבין את הדברים. אני עונה תשובות ככה כלליות. כן, זה תהליכים מאוד עמוקים, גם להגיע למקום שלא מפחדים, וגם להגיע למקום שסומכים על עצמנו, ואוהבים את עצמנו עד הסוף, ומגיע לנו גם, כאילו הרבה פעמים, איך אתה תוקף את המקום שנגיד אנשים באים ואומרים לך, אני לא יודע אם, כאילו חלומות זה לאנשים אחרים, חלומות זה לאנשים אמיצים, חלומות זה לאנשים אחרים, אני נועדתי לחיים פשוטים, אני לא, המטרה שלי זה לא עכשיו לטוס, לכבוש את האברסט, או איך מגיעים ללב של אנשים כאלה? כן, אז שוב, אז להסביר להם שחלום זה לאו דווקא באמת לטפס על האברסט ולפגוש את אובמה ושתלך יחטה, אתה יודע, אני מחשיב את עצמי לאדם עם אדם די צנוע, עם חיים די צנועים, זאת אומרת, אני לא, אתה יודע, יש לי בית יפה, יש לי חצר, אני גר בתל אביב, הכל טוב, אני חי בשפע בסך הכל, אין לי תלונות, אבל היום יום שלי הוא נורא צנוע, כלומר, באמת, החברים הכי קרובים שלי, יש לנו משפט שאני אומר להם, אני לא צריך יותר מכוס קפה ב10 שקלים, ואותך פה בספסל, ובשדרות רוטשילד,
כאן, אנחנו שנינו גרים בסמיכות, יושב בצל עם כוס קפה בבוקר או בערב עם חבר, שעה באמת שלא צריך יותר, אבל אתה יודע מה, אבל יש אנשים שזה גם, זאת אומרת, צריכים להבין שזה חלום, החלום שלי הוא כל יום לפתוח את היום, או לסגור את היום עם חבר, לשיחה על כוס קפה, ואגב, זה באמת, אם שאלו אותי, נגיד לפני שנה שאלו אותי בכל רעיון, מה החלום שלך, התשובה הייתה למצוא איזון בחיים שלי, זה דבר מאוד צנוע בעיניי, כי החיים שלי לא היו מאוזנים, הייתה קריירה, והיו חיים, לא היה לי חיים אישיים, והבנתי באיזשהו שלב שזה לא טוב לי, זה לא עושה אותי מאושר, זה לא משנה כמה כסף שלי בבנק, וזה שאני מסתובב בעולם, אני לא מאושר, אני סובל. אז אמרתי, אני רוצה לייצר איזון, ויצרתי איזון, והיום החיים הפרטיים שלי קודמים לעבודה, אני הרבה פעמים מקבל טלפונים, מזמינים אותי להרצאות, ואומר, סורי, בתאריך הזה, ויש לי כרטיסים להצגה, אני לא פנוי, ולא משנה כמה כסף יציעו לי. אז כשמדברים איתי על חלומות, ולפעמים שאומרים לי, תשמע, לי אין חלומות גדולים כמו שלך, אני מיד מספר לאנשים שהחלומות שלי הם דווקא מאוד מאוד צנועים, באמת, חושבת עם החברים שלי, עם המשפחה שלי, לדבר, אני גם חושב שיש גם תקופות בחיים, יש תקופות של קצת השתבללות, וקצת מנוחה, וקצת דהירה, וזה נורא משתנה, אי אפשר כל הזמן לדהור, אי אפשר כל הזמן לנסוע על הילוך חמישי, גם סתם ביונסה, יוצאת למסע בעולם, מפגיזה מחירות, רואים אותה מיליוני אנשים בעולם, ואז נעלמת לשנתיים בבית עם הילדים שלה, יודע מה, עם בעלה, רבה איתו וכו' וכו', ואז שוב פעם חוזרת. אני חושב שזה הכל עניין של בלנס בחיים, והכל עניין של שיח עם עצמי, וחלומות זה דבר משתנה, ומה שצריך בגיל 5, אני לא רוצה בגיל 10, לי היה חלום בתור ילד להיות שחקן. באמת, עבדתי בלהגשים את החלום, בגיל 26 פרצתי כשחקן, בסדרה השיר שלנו, והשמינייה, והופעתי בתיאטרון, באמת במשך קרוב ל10 שנים עבדתי בלי הפסקה כשחקן, התפרנסתי והכל סבבה. ואז יום אחד התעוררתי, אמרתי, וואלה, זה פחות מעניין אותי לדקלם טקסטים של מישהו אחר כתב לי, שאני גם לא כל כך מתחבר אליהם כבר היום, וזה לא שוויתרתי על החלום שלי להיות שחקן, זה כרגע בצד, כרגע אני בתוך פרויקט הרשימה, יכול להיות שגם עוד שנתיים, וואלה, כבר לא יהיה לי יותר לדבר על זה, אני אגיד, אני כבר לא יכול לדבר על זה יותר, אני שאל את עצמי, ואז אני אחזור לשחק, החיים נורא דינמיים, ובטח היום, שאנחנו חיים עד גיל 95-100, ואנשים חיים, סבא שלי ב-95, בריא וצלול, ואנשים היום חיים בתוך ציר זמן אחד, ציר חיים היום 3 גלגולים של חיים, אנשים ממצאים את עצמם בגיל 40 ובגיל 70, אמא שלי בת 61 התחילה לדגמן פתאום, זה לא מאוחר, אני חושב שבן אדם שלא מבין שהמציאות השתנתה, שבאמת אנחנו היום באריכות חיים, ושלא אומר, רגע, מה אני אעשה בגיל, מה? אתה רואה את עצמך, שי, עושה את מה שאתה עושה היום עד גיל 100? אני לא יכול לחתום על זה שאני אעשה את הרשימה גיל 100, יכול להיות שבאמת אני עוד שנה, זה יימאס לי, אני לא יודע, כאילו, אני חושב שאנחנו צריכים תמיד לחשוב גם על היום הבא. כן, אח שלי, אגב, שואל פה, מה אם מישהו נעול במנטרה שעבודה לא עושה לי טוב, ולאו דווקא מקום העבודה? איך הוא בן אדם, איך הוא יגשים את החלומות שלו, ונראה לי שהוא רומז עליי, באמת, מה קורה עם בן אדם שלא רוצה לעבוד יותר, הוא לא רוצה יותר לעשות דברים שהוא לא רוצה יותר, אבל עדיין צריך כסף לחיות, איך עדיין מגשימים את החלומות שלך? יש כאן 2 אפשרויות שאני כרגע חושב עליהן. האפשרות הראשונה היא לקבל בהבנה ובאחריות מלאה, כמו גבר, כמו שאומרים, את העובדה שתחיה חיים נורא צנועים וחיים נורא דלים, אוקיי? אתה תגור בדירת חדר, אולי, אני סתם אומר, אתה תגור בדירת זה, אתה לא תוכל לנסוע לחוץ לארץ, דירת חדר בתל אביב זה לא כזה זול. כן, בשענן עם כל המסתננים. אבל לא, אני אומר, זה אומר חיים צנועים וחיים דלים, כלומר, אם אתה אומר, אני, וואלה, לא צריך יותר מ3,000 שקל בחודש, ואני מוכן לחיות חיים, זה לא צנועים, זה חיים דלים, אני מוכן לחיות חיים דלים, אבל לקרוא ספרים ולהיות נפש חופשייה בעולם, סבבה, לך על זה. אבל יש משהו שהוא בעיניי יותר נכון, כן? וזה הכנסה פסיבית. לחשוב איך אני מייצר לעצמי הכנסה פסיבית. איך אני מוכר את הידע שלי, איך אני משקיע באיזה משהו שמישהו אחר בכלל עובד עבורי, איך אני מייבא לארץ איזשהו רעיון, אני קונה זיקיון ובכלל יש לי עובדים שעובדים עבורי. זאת אומרת, אפשר, עכשיו, שוב, זה לא קורה בן לילה, אני יכול להגיד לך שהיום אני נהנה מהכנסה פסיבית, לקח לי 4 שנים להגיע למקום הזה, שאני יכול
היום למשל, היום אני לא עובד, לא, בעצם אני כן עובד, יש לי בערב הרצאה, אבל זאת לא עבודה, זה הרצאה, כאילו אני נהנה מזה. אבל בגדול, אני היום חוץ מבין 8 ל-10 שאני מרצה, אני לא עובד היום, אני עכשיו איתך, ואני אחר כך הולך לשיעור אנגלית, ואני אחר כך מסתובב עם חברים, ואני יכול להגיד לך שמהבוקר כבר הרווחתי 1,500 שקל. כן. אבל יובל, אני חייב להגיד, סורי שאני כותב אותך, אמרת פשוט משפט כזה על הדרך, אמרת, היום אני לא עובד, בעצם אני כן עובד, אבל זה לא נחשב עבודה. אז איך מגיעים למקום הזה של באמת להרוויח כסף, כלומר, כמו שאמרת, לתרום מהידע שלך, מהניסיון שלך, מדברים שאתה אוהב, לשתף את הדברים האלה, וממש לעשות דברים כאלה, ועדיין להרוויח כסף. איך מגיעים למקום הזה? תראה, אני חושב שלכל אחד מאיתנו יש ידע, ויש מה למכור לאחר. אחד יודע לדבר על הגשים חלומות, ויכול ללמד אחרים איך להגשים את החלומות על פי ניסיונו שלו, וזה מה שאני עושה היום. יש מישהו שאלוף במטבח, אז הוא יכול ללמד אנשים איך לבשל, ומישהו שיודע לטפל בתינוקות, וכו' וכו' וכו', כלומר, מישהו שמבין במחשבים, מישהו שמבין באינטרנט, מישהו שמבין בשפע. אני חושב שלכל אחד מאיתנו יש ידע, גם לסבתא בת 80, שיודעת להכין קובה, אז גם יש לה ידע. אפשר היום, והעולם הולך לשם, אני בדיוק אתמול, לא זוכר איפה הייתי ואיפה שמעתי, אבל אני זוכר הייתי באיזשהו כנס, בוועידת נשים בירושלים, ומישהי שם על הבמה סיפרה, שהצפי הוא שב-2025, כל העולם, מה זה 2025? זה עוד 5 דקות בערך, כן, אנחנו ב-2018, שכל העולם ילך לעסקים שהם עסקים דיגיטליים, וירטואליים, של שיעורים, כמו הסוג של, אנחנו עכשיו בסוג של שיעור, מי שצופה לנו זה סוג של שיעור השיחה הזאת, הולכים יותר ויותר למקום הזה, של מחירת ידע. אז תאר לך שאת השיעור הזה שעכשיו אנחנו מעבירים לאנשים בחינם, כלומר אתה יצרת איתי קשר ואנחנו מקדישים שעה מחיינו, אבל יכול להיות שאתה יודע, אתה תצבור לאט לאט קהילה, כי אנשים יאהבו את השיעורים שאתה מעביר להם פעם בשבוע, ויהיה לך 1,000 איש ו2,000 ו100,000 ורבע מיליון, והם יחכו לשיעורים כל יום ראשון או שלישי, ששיים מעלה מישהו אחר לשיחה, אז תגיד חבר'ה, רגע, 3 שנים עשיתי את זה בחינם, מעכשיו כל שיעור כזה עולה 10 שקלים. 250,000 אנשים, אני מניח שרובם, אם הם אוהבים אותך, ישלמו לך 10 שקלים. אז צריך להבין פה שגם, הכנסה פסיבית זה תהליך, זה לא קורה ביום אחד. אבל אני מכיר המון אנשים היום, כולל חבר'ה צעירים, שמתחילים להרוויח הכנסה פסיבית, וחשוב להבין, הכנסה פסיבית זה לא מה שאתה לא עובד, אתה עובד, אבל אתה משקיע לפעמים אפילו דקות ביום בעבודה שלך. כי יש כבר איזשהו מנגנון שעובד. כן. לרגע יצאתי אוקיי, אבל רציתי לשאול, טוב, אני אחזור לזה אחר כך. אני זוכר. בעיקרון, זה נכון שהרבה פעמים לכל אחד יש ידע ויש את המתנות שלו לתת, ובאמת אפשר לקחת על זה כסף, אבל איך מתגברים על המקום הזה של הידע שלי הוא לא מספיק, כאילו, כל אחד יכול ללמוד את זה, אז מה, עכשיו אני אגבה על זה כסף? איך מתגברים על הבושה הזאת, על הפחד הזה? אז תראה, אני חושב שגם כמו כל דבר בחיים צריך הדרגתיות. אני יכול להגיד לך שבאופן אישי, אני אספר לך שכשאני התחלתי להעביר את ההרצאות על הרשימה ואת הבלוג, אז הרבה אנשים פנו אליי בפרטי ואמרו לי, שמע, אכפת לך להיפגש איתי, אני אשמח לצעוק ממך, שזה נורא נחמיא לי בהתחלה, אבל הבנתי מה אנשים רוצים ממני, אז אמרתי, בטח, ברור, ניפגש. ואז באתי לעצמי פשוט, כל היום נפגש עם אנשים, קצת משחית את הזמן הפנוי שלי, כי הייתי נפגש עם אנשים בחינם, כאילו, הם מזמינים אותי לכוס קפה, לפעמים אגב אני שילמתי להם על הכוס קפה, ואז אמרתי באיזשהו שלב, טוב, אי אפשר, אני לא יכול, כאילו, אני לא למד צדיקים, בכל זאת יש לי חיים, ואז מה יש לי שווה כסף, אז אמרתי שאני אגבה 150 שקלים לפגישה, והתחלתי לגבות 150 שקלים לפגישה, וזה לא היה לי פשוט בהתחלה, אבל אמרתי, זה סכום שהוא סך הכל נגיש, לכל אחד יש 150 שקלים בכיס, והתחלתי לפגש עם אנשים, אבל מה קרה? הגיעו אנשים שכל אחד יכול לשלם 150 שקלים, אז הגיעו אנשים שפשוט אמרו לי, אני רוצה להיפגש איתך, ואז שעה ישבו איתי, ובעצם לא היה מה להגיד לי, אמרו לי, אפשר סלפי? כאילו, והרגשתי בזבוז זמן, וזלזול בזמן שלי ושלהם, אז אמרתי, אז הפסקתי עם זה, אבל הרגשתי שכן יש לי מה לתת לאנשים, אז אמרתי, רגע, אני צריך לקבוע איזשהו מחיר אחר, מחיר שגם הוא יהיה סוג של סנן, לא כל אחד יגיע, אלא מי שבאמת רוצה לשמוע את מה שיש לי להגיד, וגם שאני ארגיש שזה מכבד את הזמן שלי, וקבעתי שהתעריף הזה הוא נדמה לי 580 שקלים, אני כבר לא זוכר כי יש לי צוות שגובה תשלום, וזה המחיר שקבעתי. עכשיו זה לקח לי אבל 3 שנים עם עצמי,
להרגיש בנוח לגבות את זה, וגם אין לי בעיה להגיד את זה היום, אתה רוצה להיפגש איתי, פגישה אישית, פגישת ייעוץ, 580 שקלים. אין לי בעיה להגיד את זה. למה? כי אני יודע שבפגישה של שעה איתי, אני יכול לסדר בעניין את הראש, אני יכול לקדם אותו, אני יכול לחבר אותו לאנשים, אני יכול לעשות לו סדר עם החלומות, עם העסקים שלו וכולי בשעה אחת. אבל זה היה תהליך שלקח לי 3 שנים להגיע אליו. לפני 3 שנים לא אהבתי לבקש שקל. אז צריך נורא לכבד את הזמן, אנשים לא מכבדים את הזמן. וואו, יובל, זה מטורף, זה מדהים בעיניי. כאילו, המקום הזה, אתה יודע, אני לא שם, אבל המקום הזה של להגיד, הזמן שלי הוא, כלומר, אני מאוד מאוד מעריך את הזמן שלי, מאוד. הזמן שלי הוא שווה משהו, גם עבורי וגם עבור אחרים, לא רק הזמן, גם הידע שיש לי, זה, וגם לא להתבייש להגיד, הנה, זה המחיר שלי, אני חושב שזה מדהים. אני מאחל לכולם להגיע למקום הזה. שאלות מהקהל. אייל שואל, האם יש לך טיפ איך לגלות מה הייעוד / תשוקה שלך כשאתה לא יודע מהי? ניסוי וטעייה, ממש ניסוי וטעייה, כלומר, אני אתן איזושהי דוגמה מנושא שנוא עליי, כושר, הבנתי שאם אני אמשיך להגיד, אני רוצה לחדר כושר, ואני לא אוהב לחדר כושר, אז זה לא היה פתרון, אני לא אגיע לתוצאות, ולכן אמרתי, אוקיי, בוא נצא למסע של שנה, שבו אני מחפש את הספורט האהוב עליי, יוגה, פילאטיס, שחייה, אופניים, עם מאמן, בלי מאמן, קבוצות, ריצה, וכולי וכולי וכולי. יצאתי לי מסע של שנה, חיפוש אחרי הספורט שאני אוהב אותו. גיליתי שזה שחייה, זה מה שאני אוהב יחסית, זה מה שאני מתמיד יחסית, תוצאות יחסית נחמדות, הכל סבבה. אז קודם כל אני חושב שזה ניסוי וטעייה. שב עם עצמך, אייל, ותגיד מה בכל זאת אני אוהב. תעשה לך רשימה של הדברים שכן יש לך תשוקות. ועוד משהו, הרבה פעמים התשובה הזאת נמצאת בכלל בעבר שלנו. תצללו לעבר שלכם, תנסו להיזכר מה כשאתה בן 17 חלמת להיות. הרבה פעמים התשובה נמצאת שם, מה רציתי לעשות כשהייתי בן 14 ו-17 ו-18. רק שאז, בגיל 17, הוא אומר, אין סיכוי ואתה מוותר על זה. אין לי משאבים, אין לי יכולת, אין לי ניסיון. יכול להיות שהיום בגיל 20, 30, אני לא יודע בכמה היה, אבל זה לא משנה, פתאום כשאתה חוזר אחורה אומר, בגיל 17 רציתי לעשות את זה ואת זה, וואלה, היום אני יכול ללכת ללמוד תואר בנושא הזה וזה. היום אני יכול ללכת ללמוד אצל איזה מומחה, שיעורים פרטיים ולהתמקד. אני חושב שוב, התשובה שלי היא קצרה, כי זמננו קצוב, אנחנו גם לא צריכים לסיים, כי אני הולך לשיעור אנגלית, אבל שוב, רשימה, על זה אני מדבר בהרצאת ההזדמנות, רשימה נותנת תשובה באמת להכל. הרי מה זה רשימה בסופו דבר? זה לקרוא את עצמך, אתה כותב על הדף את הנפש שלך, ואתה פתאום רואה את זה מולנו, וואלה, מגניב. בוא להרצאת ההזדמנות היום בערב, שעה 8 בתל אביב. וואו, מדהים. האמת שאני אשמח אם תוכל לתת איזה כמה פרטים, ואז שאלה אחרונה, ואז אני מאמין שאנחנו נצטרך כבר לסיים. כן, ההרצאה נקראת ההזדמנות, מפרקים את הרשימה, במלון דיאליגב, ברחוב מה זה 56, אני אחר כך אשלח לך שי לינק, תוכל לשים את זה בכל מעולה. כל התגובות שמי שירצה, מחיר 57 שקלים, אנחנו עדיין בהרצה, מחיר הוא זול, אז אתם מוזמנים, יש עוד כמה מקומות, מוזמנים היום בערב. וגם מדהים, אתה מוזמן בתור אורח שלי אם אתה פנוי היום. יש, איזה כיף. מה עוד רציתי לשאול? מה באמת, הרבה פעמים זה קצת כמו, אתה מכיר את זה שנגיד אתה קצת בבאסה, והדבר היחיד שאתה צריך לעשות זה בעצם, טוב, לא יודע, אולי זו דוגמה קצת בעייתית, אבל הדבר היחידי שאתה צריך לעשות כדי לצאת מהבאסה הזו, זה לצורך העניין, לצאת להליכה קצרה, או לעשות איזשהו ריצה, ואז באמת הגוף זה, אז המוח מפריש דופמינים, ואנחנו מרגישים יותר טוב, אבל זה בערך הדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות כדי לגרום לזה לקרות. אז באותו הקשר, נגיד אם יש לי, אני עכשיו באיזושהי עבודה שלוקחת ממני הרבה אנרגיה, ואני כן רוצה להגשים את החלומות, אבל אני לא יודע, משהו עוצר אותי, ואני מאוד מאוד מפחד לעזוב או לצאת לדרך החדשה הזאת. איזה טיפים אפשר לתת למי שככה על הגבול, על הסף? קודם כל, אני חושב שאנחנו צריכים לכבד גם את הפחד ואת הבאסה ואת חוסר החשק. אני אדם סך הכל די אנרגטי ודי פעיל, אבל אחת לא יודע מה, כמה חודשים, מסיבה כזו או אחרת, אני גם כן בבאסה ואני גם כן בדיכאון, לא דיכאון קליני, כן, אבל כאילו, יש לי ימים כאלה שאני קם בבוקר ווואלה, לא בא לי לעשות שום דבר. היה לי את זה לפני, לא זוכר, 2-3, מכל מיני סיבות, כאילו ממש 3 ימים, בקושי יצאתי מהמיטה. עכשיו, לא הייתי בדיכאון, הייתי בדכדוך נקרא לזה. וידעתי שזה עניין זמני, שאני אצא מהמיטה, כאילו, שוב, זה לא שלא יצאתי מהמיטה, אבל אתה מבין מה אני אומר, כאילו, לא היה לי כוח לאף אחד.
קודם כל, זה לגיטימי, אנחנו לא על סמים, כל היום אנחנו בהייטרל עליי, כאילו זה בסדר, גם שיש ימים של שפל, וימים פחות מוצלחים, כל עוד יודעים שזה נקודתי וזמנים, אנחנו נקים את עצמנו מהכיסא והמיטה עוד כמה ימים, אז מותר גם לשקול לפעמים בדכדוך, הכל בסדר, ואני חושב ששוב, כל אדם, כמו שאמרתי כבר בהתחלה, אבל אנשים הצטרפו לנו בהמשך, צריך למצוא את הדברים שעושים לו טוב ושמח, חברים מסוימים, מאכלים, שתייה, חוג, נסיעה לקחת אוהל ולרדת לים המלח או לטבריה או לנסוע ליומיים ביוון, כאילו באמת אני חושב שזה חלק מהיכרות עם עצמך, להכיר את עצמנו, אני חושב ששוב רשימה עוזרת לנו להכיר מה הדברים שנותנים לי אנרגיה. זאת לי רעיון למשהו בספר הבא, נכתוב את זה. האמת שבאמת באותו הקשר, ואני יודע שאנחנו חייבים לסיים, באמת באותו הקשר, הרבה פעמים יש לנו מגוון אפשרויות להחליט בכל רגע נתון, ברגע שאנחנו אוהבים את עצמנו מספיק, ואנחנו בוחרים בדרך שהכי מרגשת אותנו באותו רגע, אז בלי קשר לאם זה פרקטי או לא, אנחנו הולכים בדרך שמאוד מרגשת אותנו, זה כבר מביא אותנו לתדר הרבה יותר גבוה, שיאפשר לנו ליצור ולראות הזדמנויות שלא ראינו לפני. נכון? אני מניח שאתה מדבר על זה בספר. לחלוטין, כאילו זה ממש נכון, אני חושב שאנחנו, יש בתוכנו באמת אנרגיות, אתה יודע, כאילו, שוב, זה ממש לא מונחים רוחניים, אנחנו באנרגיות, אנחנו אומרים, אין לי אנרגיה היום, כאילו, יש לי אנרגיה היום. אני חושב שבאמת, כאילו, אנחנו צריכים, שוב, להכיר את עצמנו, אתה יודע, אני חושב שכשאנחנו בני 15 או בני 25, זה בסדר, לא להכיר את עצמנו, כי אנחנו עדיין צעירים, אנחנו רק בני 25, אני חושב שלהיות בן אדם בן 40 ו-50 ומעלה, ולא להכיר את עצמך, להכיר את עצמך, אחרי כל כך, אתה 50 שנה חי עם עצמך באותו גוף, אתה עדיין לא מכיר את עצמך, את הדברים שעושים לך טוב, הדברים שעושים לך רע, את האנשים שעושים לך טוב, האנשים שעושים לך רע, העבודות שאתה אוהב, כאילו, בואו תכירו את עצמכם, כאילו, אני חושב שזה חלק מה שאני אומר גם בתוך הדבר הזה שנקרא הרשימה, בסופו דבר, בואו תכירו את עצמכם, לא את החלומות, גם את התשוקות, את האנרגיות, מה עושה לכם טוב, מה עושה לכם רע, ותחיו חיים טובים, ושוב, חיים טובים זה לא אומר חיים עם כסף, לא שרע להיות עם כסף, או חיים של בטלה, כל אחד מה שטוב לו. יובל, אתה מדהים, תודה רבה על ההשראה ותודה רבה על הרעיון, אני כל כך מעריך את זה ואני בטוח שכל כך הרבה אנשים יתרמו. אני הייתי בהרצגה שלך על הרשימה וזה היה מרתק, ואני יכול גם לשתף שלפני כמה שנים ראיתי את הספר שלך בצומת ספרים, וקניתי אותו מיד, אני הסתכלתי ואמרתי, חלומות זה תשוקה ענקית, קניתי, ואני חושב, והתחלתי לקרוא ואמרתי, אני חייב לשתף את זה עם אנשים, אני קניתי עוד 5 עותקים מהספר, הזמנתי מחברות של מולסקין, שזה מחברות מאוד יקרות, ועטים, ופשוט חילקתי לחברים, אז תקשיבו, אני ממליץ בגדול על הספר, הספר נראה ככה, הרשימה של יובל אברמוביץ', זה ספר שהוא פשוט מוציא אותנו לרגע מהיום-יום, מוציא אותנו לרגע מהשגרה ומהרכבת הרים הרגשית של האושר והעצבות, ומכניס אותנו, מחבר אותנו לרגע ללב שלנו, לקרביים שלנו, למקומות שאנחנו באמת רוצים להגיע אליהם בחיים. אני ממש ממליץ לכל אחד לקרוא את הרשימה ולקחת דף ועט, ולהתחיל לרשום ולחיות את התשוקה שלנו, בלי לנסות לחשוב איך אני מגיע לשם, אלא פשוט לכתוב את זה, ולעשות צעד. יובל, אני כל כך מעריך את הזמן שלך, ותודה רבה להזמנה. נתראה בערב אם תרצה. וואו, היום ספציפית אני לא יכול, אבל לפעם הבאה אני ממש אשמח. תודה רבה, ושיהיה לנו אחלה יום, ובאמת בואו נחיה את התשוקה שלנו, החיים קצרים מדי. ביי, להתראות חבר'ה. ביי ביי.